שתי הקבוצות האלה עברו לא מעט השנה, המשחק הזה מאוד מאוד חשוב, לאו דווקא על תוצאה כזאת או אחרת, אבל מורלית בעיקר, ובשביל, את יודעת, איך אומרים להתחיל את העונה, והנה עונה אוספלד היא זאת שתיתן את הג'אמברום בהתחלה. ראיתי אותה אגב מתאמנת על ג'אמברום לפני, שתבינו כמה מקצוענית נמצאת. כן מאוד, עשתה את זה לעילה ולעילה. ועכשיו, כן, זה לא שהג'אמבו לא היה בסדר, אוקיי? זה חלק מהתהליך. נכון, זה נורא הגיוני עכשיו שהיא כאילו רצה לצד של רמת השרון. לך איתה, עמדי על הקווים, כאילו, שם המקומך. חכי, לך איתי, איך ייגמר היום הזה? רק יודעים כרגע איך הוא מתחיל. רמת שרון מול רמת גן. המשחק שלנו יוצא לדרך. גם בתלבושת הכחולה עם ההתקפה הראשונה, ג'יימס עכשיו אל ג'נקינס, אל וטורי, יש שם עזרה של אנדיה, יש שם גם שריקה לעבירה ראשונה, נראה למי מהשתיים השופטים שורקים, לצליל וטורי. כן, וג'נקינס לאט לאט מבשילה לנו, אנחנו רואים, את יודעת, שחקנית מאוד מאוד יעילה ברמת גן, משחק אחרון נגד אשדוד הייתה עם 19 נקודות, בכלל עושה הכל על המגרש, סופר סופר אתלטית. עומדת על ממוצעים של כמעט 19 נקודות למשחק, ובאמת אנחנו רואים איך כבר רמת גן מנצלת את המיסמץ' שיש איתה והולכת בניגוד. תשמעי, רמת גן של השנה היא קבוצה שקשה לה מאוד לייצר נקודות. רמת גן, אני מסתכלת על הניצחון האחרון שלה על אשדוד, זה היה במשחק מאוד מאוד הגנתי, קלה 72 נקודות, 72-67, וזה עוד סקור יחסית גבוה שלה. זה אחד הדברים שרמת גן תצטרך לנסות להבין לקראת ההמשך, אבל הגנתית קבוצה נהדרת, והנה עכשיו טלב עושה את הנקודות, האסיסט של גרזון. שתיים האלה, אולי מסתכלת על צוות הישראליות, שוב, כששתיהן קשירות ובריאות ומשחקות ביחד, נדמה לי של צוות הישראליות הבחירות הכי טובות שיש לנו כיום בליגה, שוב, עדיין לא בעונה משלמת, ותראי שוב את גרזון בתפקיד הקווטרבקית, וג'נקינס שקודם החטיאה שתי זריקות עונשין. עכשיו את הכדור הבלתי אפשרי הזה דוחק את פנימה. לא ברור איך הכדור נכנס, אבל לדעת גם פוקסים נחשבים, ושתי מסירות כמעט פול קורט מצוינות של גרזון, שמקבלת מסירה ומיד מרימה את הראש. מאט שרון מחפשת נקודות ראשונות. הכדור מגיע לקרלטון, זה הזמן של הזי, עדין לא ברור לי מה חשבו ברמת גן כשלא יוצאים אליה לשלושה הזאת. קרלטון גם בתקופה פשוט פנטסטית, משחק קודם, 32 נקודות נגד אליצור תל אביב, באמת סקורית מדהימה, ואותה אי אפשר להשאיר לדעת. זה שחקנית של 35% מעבר לקשת, נקודת, ושוב, זה גם בעונות רגילות. משחקים רגילים לא כמו בתקופה האחרונה, בינתיים הנה שוב קרלטון, גם זה קצר מדי. הוא חוזר בסוף נופל אצל טלה וג'נקינס מסמן את אלו לאט למרות שגרזון כבר קצת חתכה פנימה. בוא נראה את רמת גן מנסה לעשות משהו גם בהתקפה מסוימת. גרזון עכשיו תנועה טובה שלה, ג'יימס על הריבאונד, 10-1. אגב, עוד שחקנית שכשראינו אותה בהתחלה, את ראית את הפיזיות, את הגוף הגדול, עדיין הייתה שם חזרה קצת מקסיקה. אגב, עדיין חזרה טכניקה, כן, תשמעי, אבל זה לא יקרה בחודשיים וחצי. לא. יכול להיות שזה גם לא יקרה, אבל יש פה ביג מאמה, ליטרלי, שהיא האימא של השחקניות, אפשר לראות את זה בהכל, בשפת גוף, בחימום, איך שהיא אוספת את השחקניות, תמיד מאוד מאוד חיובית, וראינו פה. עושה חסימות, מאוד קשה לעבור את החסימות שלה, פיק אנד רול, מתגלגלת פנימה, אמנם גרזון עצרה לג'אמפ, אבל ברגע שג'יימס מתגלגלת פנימה, יש לה מיקום מצוין לריבאונד, ובסגל הנוכחי של רמת השרון, ועם ג'ונס החדשה, יהיה קשה מאוד לרמת השרון אם לא תסגור לריבאונד את ג'יימס. רמת שרון, רובין וטורי. היה שם את הכדור לאנדיה. חצי מרחק, אף אחד לא יוצאת עליה. דרך טובה להיכנס לליגה. רואים ישר לפי הגוף שלה וגם לפי הקליעה שלה. פורדית, אני בטוחה שבארצות הברית היא לא משחקת בעמדה שהיא תשחק פה יותר 3-4 כזאת. או 2 אולי אפילו. כן, אפילו. אז פה יש לה עבודה קצת קשה, והנה האפר עם שלושה גדולה, ואמרנו, רמת גן קשה לה לייצר נקודות, אבל עד פה, ב2.5 דקות, 10 נקודות. הפוך על הפוך בינתיים. ווקר. כמה מצוינים במפגש הקודם בין שתי הקבוצות שהסתיים בניצחון רמת שרוני. וטורי עכשיו, 6 לזרוק. זה קצר מדי. רמת גן קצת מאמר על הקבוצות מבחוץ. אנחנו רואים פעם אחר פעם שהן לא לגמרי יוצאות אחרי הפיק אנד רול, ובצד השני
עושה טובה לסל, רק הסיום את לא מצוי, לא, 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 לא מדויקת. וטורי עכשיו רוצה שלושה. אילה קצת שולע, אבל לאט לאט מוצאת את מקומה. עומדת על ממוצעים מאוד מאוד יפים. דו ספרתיים, מי שאני לא פה. כן. כן. לא, כן, 8.5 נקודות במשחק, סליחה על הדילי הזה, אבל עולה עם המון ביטחון, לא מפחדת לקחת זריקות, ואין כל כך ביטחון שלה, ובאמת עונה מצוינת אצלי. גרזון עושה את העברה הראשונה שלה, וכך שצריכה לעשות את זה הרבה, ללכת פנימה, אנחנו יודעים, מכירים את היכולת הזאת שלה, בטח מצד שמאל. גמי, שוב, לקח לה קצת זמן ככה להיכנס, הייתה ממש שנה שעברה ברמת שרון פחות טובה, הרבה פחות טובה. ציפתה ואחרות ציפו אחרי הקבוצה שלה בראשון לציון. השנה מצליחה להוביל את הקבוצה הזאת יפה מאוד. משהו שאלה שאלה, אי אפשר לקחת לה את האתלטיות, את הפרסיטיות בחדירה, גם ימין, גם בשמאל. קליעה זה משהו שהיא צריכה לשפר והיא מודעת לזה. והיא מקבלת את הבמה ברמת השרון לקחת את הקבוצה הזאת על הידיים. רואים את השיפור, רואים את העבודה הקשה, הפוטנציאל שלה. יותר מחמישה אסיסטים לצד המשחק. גרזון עכשיו. ביג מאמה, כמו שאמר. ביג מאמה, דעת גרזון מעיפה את הכדור לשמיים. אופה, ראינו את האתלטיות פה של ג'מפיס מעיפה את הכדור לשמיים. וסביבה שלוש גמדות בלבן, רמת השרון תהיה חייבת למצוא איזושהי, לעשות איזשהו אג'אסמנט הגנתי לג'יימס, כי באמת זה לא פחות. קרש עכשיו, מגיעה שם של ג'נקינס, שכמו שאמרת, מאוד אתלטית, ומגיעה להרבה מאוד כדורים, מוציאה את הכדור החוצה, 13 שניות על שעון ההתקפה של השרון. וגם המצ'אפ הגנתי, ג'נקינס על ווקר, מאוד מאוד מעניין, ווקר היא שחקנית על. ורמת גן שמה את ג'נקינס, כדי לעצור אותה, ובינתיים... כן, יש פה איזשהו סוג של מיץ'-מיץ', שאולי עוזר לקיי ג'יימס בהגנה, אבל באיזשהו מקום עוזר להנדיה בהתקפה, כי ג'יימס לא יוצאת אליה. כמו שאמרנו, יש לה יד טובה. כן, אגב, זה הגנה מצוינת של רמת שרון, מאלצת את ג'יימס לא לקחת זריקה מתחת לסל, אלא טיפה מטר יותר אחורה. סוף סוף ג'נקינס שם עוד הייתה בצורה במהלך האחרון, אז ווקר נצלה שנייה בלי תשומת לב. קיי ג'יימס בצד השני מוכיחה להנדיה שגם היא יודעת לקלוע מחצי מרחק אם נותנים לה מבט טוב לסל. קיי ג'יימס כבר 7 נקודות בתוך ה-14 של רמת גן. וטורי עכשיו. שרון קצת תקועה בהתקפה הזאת, יש 6 שניות לזרוק עכשיו, וטורי, גרזון שם, מטר ראש וחצי מעליה, חטיפה עליי לא תירשם עליה, אבל היא שלה. עכשיו בוא נראה מה רמת גן עושה בהתקפה הזאת, הרפר מול ווקר, בקשה שם שם שהיא תבוא לחסום לה. ג'רס מגיעה שם לטריילר, ועושה, נעלה אחד יותר מדי. ולמה לשרון נכנסת, בואו נשאיר. פחות יודעת לעשות, ראינו בהתקפה הקודמת רמת שרון תקועה, ברגע שרמת שרון משחקת לאט, זה מאוד מאוד עוזר להגנה של רמת גן. חילוף ראשון ברמת גן, גרזון יוצאת, שני ברמן נכנסת במקומה. יאללה גני, לצורך רמת השרון. גם ברמת השרון חילוף שרותם שוסטר עכשיו על המגרש במקומה של צליל וטורי. ווקר, חצת צמודה עליה, נורא אתה ככה, שופטים מסתכלים לראות שאין שם עבירה, לא שורקים בינתיים. הגיעה מול ג'יימס, 3 שניות לזרוק, 2 שניות, קר, שלוקחת זריקה, אין ברירה. אני אגיד, זה לא מסוג השלשות שיעלו לה כנראה את הממוצע השנתי. עכשיו למדגן, כן. המסירה כזאת מהירה, אבל דווקא ההגנה של רמת השרון הייתה מוכנה וזה איבוד כדור שני. של רמת גן, ושוב אנדיה, שוב אהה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 
אגב, רמת גן טובה מאוד באופנסיב ריבאונד, הולכת מאוד מאוד חזק לריבאונד, ואנחנו רואים את זה פה, גם עם ג'נקינס, גם עם הגוף הגדול של ג'יימס, רמת השרון חייבת לבדוק. כן, טלב, המסע הזה כבר לא התחיל. טלב, תחילה טוב את המשחק עם 5 נקודות, 100% מהשדה, ואתה יודעת, טלי היא סוג של ברומטר לבומטר של הקבוצה שלה. אני אהבתי. פעם ב-30 שנה זה קורה גם לי. וואו, זה ערב גדול יש לנו פה. חבל הזמן. כן, אני לגמרי מסכימה. המשחקים הפחות טובים של רמת גן היה כשטלב, בוא נגיד, פחות הופיע. הכישרון שלה, אנחנו מכירים אותו כמובן, ועד פה, עד כה, באמת משחק פשוט פנטסטי. גן רצה יפה באופן קורט, שוב, אין עדיין נקודות, אבל זה מה שרמת גן צריכה לעשות, ואת יכולה לראות שאתה בתקופת איתן הזה מביא לי פגרון את קורונה. נדמה לי שהפגרון הזה מביא לי פגרון את קורונה. מה מילי קורון קיצון היום? 17-17? השוויון קודם, לדעתי יתרון לא היה. גרזון חוזרת לשחק עכשיו. איזה יופי. וואו, איזה יופי. איזה סל של ירדן גרזון, אני מזכירה לכם, יש כבר 18 או אוטוטו יש 18? לא, יש 18 כבר. הילדה בגרה לנו, היא כבר בת 18. היא כבר לא ילדה. יכולת אישית פשוט פנטסטית שלה, ראינו את זה. הכדור הזה קצת חזק מדי עבור... לב עכשיו. שם מנסה לעצור אותה, ג'נקינס רוצה כדור, נתתי לי 2 דקות לסוף הרבע הראשון, רבע מאוד התקפי בינתיים, שוב, בניגוד למה שקורה בדרך כלל במשחקים של רמת גן, הארפר עולה לג'אם, אנדיה ג'ונס עם הריבאונד. גר פוסטאפ, ידה, כנסי לעזור שלי, כנסי! סיום להחזיר לעצמה את היתרון, רואי לזר כאן בתמונה, מנהל את ההגנה של הקבוצה שלו. נראה לי שהעבירה הזאת יש של ברמן. כן, ברמה שרון משחקת על המיסמצ'ים, שומרת על קאולטון, זה טל לב אם אני לא טועה, ובעצם משחקות כדורסל הפוך, הפורד, התבחוץ, פוסט-אפ, איסוליישן, לגארד מפנים. אנחנו מכירים את זה המון שנים בכדורסל, רמת שרון עושה את זה טוב, רמת גן צריכה להגיב. ג'יימס נח השנייה, אלי רוזנבלום נכנסה לשחק. מה שהחזיר חזרה את ג'יימס למגרש, שהקם פעם מקומה של הרפר. ווקר, וואו, עשה קצת קשה. אבל איזה שחקנים. כן, מצליחה לשלוח שם יד. שוסטר שם מסתבכת, לא מאבדת כדור בינתיים. קארלטון, עכשיו אולי נראה את שוסטר עולה ל3. קצר מדי. עוד כדור חוזר של רמת שרון, הזדמנות שלישית בהתקפה הזו. כך ששם מוציאה את זה לקארלטון, טל לב צמודה אליי, יודעת שהפעם לא להשאיר אותה ל3. רוזנבלום. ובסוף, בסוף, בסוף. קרדיט שם לרותם שוסטר שלא ויתרה לרגע לקייל ג'יימס והכריחה אותה לקפוץ פעמיים. לכי תדעי, את יודעת, זה יכול אחרי זה לעזור ולהטיש אותה בהתקפה. ובצד השני גם טל לב ככה כבר ראתה את השלשה הזו נכנסת פנימה, אבל זה בחוץ. שתי הקבוצות בינתיים אגב עם אחוזים סבירים ל3, למרות ההחטאות האחרונות. ווקר, קצת מתבגן לנו המשחק. היה לנו 6-7 דקות, באמת, שמשחק כדורסל טוב, שיכולת לראות גם ככה את הכישרון של שתי הקבוצות. שתי הדקות האחרונות טיפה יותר בלגן. איזה יופי של כדור. קארלטון היא שחקנית על, היא שחקנית על עם בינה, היא חכמה, ואני רוצה שהיא תיקח על עצמה יותר. א', היא כבר עם 3 אסיסטים, שתיקח על עצמה יותר, אבל היא מאוד מאוד קבוצתית, וראינו את זה גם עכשיו עם האסיסט היפה. מצד השני גרזון, וואו, איך שהוא הצליחה להוציא אנד וואן מהמהלך הזה. את ירדה לאיזה דקה, חצי דקה לנוח, ראיתי את הפרצוף שלה מסתכלת על רועי לזר, לא כל כך מבינה על מה ולמה, מהר מאוד הוא החזיר אותה. כן, היה פה ניסיון סחיטת אופנסיב של שוסטר. גרזון עם המון קור רוח, עם המון שקט, עם המון כישרון כמובן, מצליחה לייצר את האנד וואן היפה הזה, וגרזון, טלה וגרזון, מה אני אגיד לך? שתי ישראליות באמת, דור העתיד שלנו. ההווה. דור ההווה, דור העתיד, דור הכל שלנו פה, ופשוט כיף לראות גרזון 4 נקודות כבר, 4 אסיסטים, שתי ריבאונדים, זה לא רק הייצור נקודות שלה, היא באמת מסך המון המון דברים על המגרש. רק שני, מה שרמת גן לא מצליחה לעשות היום זה לקלוע מקו העונשין. אחת מארבע. 21-20, יש הבדל של 4 שניות בין השעונים. כל קבוצה יש עוד עבירה אחת לתת. קרש. עבירה
אישל ברמן, זה גם עבירה שנייה שלה. אבל גם עבירה שבכל זאת תיתן זריקות. כן, בגלל שזה בזריקה, וגם עכשיו רמת גן, אמנם יש רק 13 שניות לסיום, אבל הם אוברדלים מתחשב, ושני ברמן היא צעירה, היא עוד תלמד, never foul, הג'אמפ שוטר, זה א' ב', ופה ברמן די הצילה את קרש. הזריקה הראשונה שלה מקו העונשין, 5 נקודות לדניאל קרש. עוד נקודה אחת והיא משתווה לג'ונס, זה לא יקרה בזריקה הזאת. אני להגיד טופ סקורית של רמת שרון ברבע. קרש עובדת קצת לנוח, עדי אלטמן עכשיו על המגרש של קומן, 13 השניות האחרונות של הרבע הזה, הכי צמוד שיכול להיות כאן. זה משחק שעושה הרבה כבוד לכנס, לטקס שהיה לפניו ככה, מבחינת הימים הגדולים של משחק הכדורסל כאן. ברמת שרון יש עבירה לתת, בוחרת לא להשתמש בה. גרזון בינתיים, כל הדרך, מצליחה להגיע עד הסל, יש ריבון התקפה וגם הוא בחוץ. ורבע הראשון מסתיים, כמו שאמרנו, הכי צמוד שיכול להיות. רבע לא רע בכלל של כדורסל, בטח ניקח 7 דקות הראשונות שלו. 21 רמת השרון, 21 מכבי רמת גן. כן, ראינו יחסית לפחות לרמת גן, שהיא לא קבוצה שמרבה לקלוע באמת קצב של 21 נקודות, מאוד מאוד שוויוני. בסך הכל רמת גן גם ראינו אותה רצה מאוד בהתחלה, לוקחת את מה שהקבוצה נותנת לה, ורמת שרון לא כך ירדה להגנה. אז דיברנו על העונשין, זה רק 1-4, תת הרבה דברים קורים ברבע הראשון, זאת אומרת, טוב, זה רבע ראשון, אבל בסוף המשחק, השלוש החטאות האלה יכולות לעלות לרמת גן ביוקר. מהשדה, פחות או יותר, רמת גן לוקחת בשלוש זריקות יותר, משחק מאוד שוויוני. העיקר, הנתון העיקרי הוא הנקודות בצבע, שזה 12 של רמת גן, וזה בגלל האופנסיב ריבאונד, וזה בגלל בהתחלה השליטה של ג'יימס בצבע. וגם ג'נקינס וגרזון שמגיעות די בקלות לצבע. אני חושבת שברמת שרון אחד הדברים העיקריים שידברו שם זה על הסגירה לריבה. אנחנו רואים אופנסיב ריבה. אומנם 3-3, כן, גם רמת השרון לקחה, אבל רמת גן מייצרת נקודות מהאופנסיב ריבה הזה. בסך הכל באמת רבע די שוויוני, ויהיה מאוד מעניין לראות איזה קבוצה תצליח ככה לפרוץ ולצבור פה מומנטום ברבע השני. כן, כרגע צמוד מאוד, משחק גם מבחינת הסקור שלו בקצב יותר רמת שרון, שוב, אלא אם כן רמת גן תשנה את פניה היום ותתחפש לקבוצת התקפה. עד עכשיו את מסתכלת על מה שהקבוצה הזו עושה בליגה, ופחות משמעות שוב, הזדמנות היום, הנה בוטנקו. הנה בוטנקו נמצאת כאן. נור, הקנאתי, טלי נוי, עוד בורה, חברה שלי. בורה פרישבר. עצת, אני רואה פה את השחקניות עבר יורדות מהיציע, נכנסות שם לחדרון צדדי בשביל להתלבש. בדיוק, אתם לא רואות חלק מהשחקניות כאן, פשוט כיוון שהן עכשיו הולכות לשים עליהן את ה... עזבי אותך, אני פה בשקשוקים, מילה ניקולאיץ' הולכת לעלות פה על המגרש, לימור מזרחי, מי זה שם, הנה גורבת, אני לא מאמינה, זה פשוט כיף. תגיד, אורלי גרוסמן כאן, אני מעניין אם גם היא תעלה. איזה יופי, איזה כיף. בינתיים קרטון, כמו שאמרת, רצית ממנה יותר, אז הנה קבלי. ככה, יש לך, יש כל כך כיף לראות. ממש, ממש, כיף לראות את השחקנית הזאת. אחלה רכישה, אחלה רכש השנה של רמת שרון. כן. צריכה לחזור לנבחרת בקנדה. תהיה לך מכה מאוד מאוד על רמת שרון. אמנם רק לשלושה שבועות, רמת שרון כבר לא... רמת שרון, יודעת, זה בסוג של מומנטום, פתאום שחקנית כל כך מרכזית נאלצת לחזור לנבחרת קנדה, להתחרות שם, וזה מכה לרמת שרון, אבל אין מה לעשות, יצטרך להתמודד עם זה. אלטמן עכשיו עם הכדור. מציעה את זה לג'ונס, כדור שחק בשט, צריך את הכדורים האלה יותר יותר גבוה, והנה ג'נקינס מול קרלטון שנזהרת מלעשות עבירה. הפעם ג'נקינס מסיימת את הלאה הזה בפנים. התחילה קצת פחות טוב את המשחק, 4 נקודות בסך הכל. אני לא טועה במפגש הקודם בין השתיים, דווקא היה אחד המשחקים היותר טובים שלה.
וואו, איזה יופי של קליעה חצי מרחק לג'ונס, ואנחנו רואים, זאת שחקנית חד משמעית, גרנית ונשמתה. היא לא מחפשת אפילו את המגע, היא לא מחפשת להיכנס פנימה, גם כשהיא עושה פיק אנד רול, זה פיק אנד פופ. זאת אומרת, חוסמת ומתגלגלת החוצה, ורמת שרון, יחסית למשחק ראשון, את יודעת, יודעת למצוא אותה מצוין. ורוזנבלום צריכה להיות קצת יותר אגרסיבית על ג'יימס. אמנם גם היא בגוף יותר קטנה מג'יימס, אבל צריכה להיות הרבה יותר אגרסיבית. והנה, דיברנו על נקודות בצבע. רמת גן עם שליטה אבסולוטית. שרון עם עוד עיבוד, ושוב רמת גן רצה קדימה. איפה זה היה כל העונה של רמת גן? אתה מסתכלת על ההרכב הזה באמת עם ג'נקינס, מאפר, עם גרסון שיודעת להוציא את זה. אז נכון, יש את קאי ג'יימס, היא לא תהיה זאת שמסיימת מתפרצות. אבל ההרכב האחר בהחלט יכול להיות, וזה מה שגם יאפשר לרמת גן להוסיף את העוד 10 נקודות האלה, שכל כך חסרות לה מלהפוך לקבוצת אמצע טבלה מינוס אפילו, שזה כרגע המצב שלה מבחינת המקום בטבלה, לא אומרת בהכרח מבחינת הפוטנציאל, לקבוצת צמרת שיכולה אפילו להיאבק שוב על תור האליפות שלה, ככל שהרמה הזאת מתקדמת. כן, נזכיר, דאבל לקחה השנה שעברה רמת גן, גם גביע, גם אליפות, השנה גביע כבר לא יקרה, הפסידה לחולון בגביע. אבל כן, ברגע שיש לך את ג'נקינס שהיא רצה את המגרש והיא כל כך אתלטית, וגרזון שיש לה כזאת חוכמת משחק ויודעת להעיף את הכדור, וגם הרפר שאוהבת לרוץ, אין ספק שרמת גן יכולה וצריכה לייצר לפחות עוד 10 נקודות למתפרצות. איזה וואו, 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 וגם נופלת וישר כזה קמה ומתייצבת למקומה בהגנה. מאוד אוהבת אותה ואת ווקר מאוד. שתי גרדיות קלאסה כאלה, את יודעת, בלי הרבה שואו, עושות העבודה שלהם וזה יפה מאוד. אלטמן, יפה. קודם כל הייתה הטיית הקליעה הזאת שהקפיצה, ואז עם הרבה ביטחון הולכת לתוך הסל. יכולה עכשיו גם לעשות את הנקודות הראשונות של הקו העונשין, ממני גם הוציאה שנייה מירדן גרזון, ואת יודעת, העבירות של גרזון, מדד משמעותי מבחינת שתי הקבוצות היום, לטובה ולרעה. ברמן תיכנס עוד מעט, אני מעריכה שמקום גרזון, יכול להיות שלזר לא רוצה שהיא תעשה את השלישית שלה בשלב מוקדם של המחצית הראשונה עוד. שוב, דיברת על זה שבעצם רמת גן חסרה היום. גיא אסס, ששחקנית חטפה משמעותית, שחקן שאפילו הייתה שחקנית חמישייה ככה בחלק מהמשחקים שרמת גן כבר כן חסר. נתתי דחיפה על ג'נקינס. ראיתי מיקי לזר הסתיר, אולי זה יהיה לרזל בלום שתקבל את השריקה אחר, כן? היינו עוד אלי רוזנבלום, זוכרת, משחק נגד אשדוד. שוב, הייתה במינוס זרה, בעצם משחקת על תקן של זרה, והייתה שם משחק טוב, משחק מאוד מאוד איכותי. 14 נקודות, אם אני לא טועה, הייתה מאוד מאוד אקטיבית, מאוד דומיננטית, ודיברנו על זה, מה יקרה. אחר כך, אם היא תצליח לשמר את הדבר הזה. וזה תלוי אגב קודם כל בה. לגמרי. את יודעת, בדקות שהיא תקבל והכל, והיום לפחות בכמה חמש דקות שהיא הייתה עכשיו על המגרש, לא ראינו את אותו קילר אינסטינקט שהיה קודם. לגמרי. נקודה הפרש לרמת גן. כדור שלהן, ג'נקינס עכשיו, מסיימת להרפר, שקוף מדי, ברמן נוצרת שם יפה את ווקר שכבר הייתה בדרכה למתפרצת. אנדיה עושה לה חסימה, ווקר הולכת דווקא לצד שני, מה שמשאיר אותה לזריקה כזאת, הפעם אמנם בחוץ. מהלך אבל טוב, שוב, אבל... כן, היא תהיה מאוד מסוכנת במהלכים האלה. להרפר עכשיו מסמנת לרמת גן, בואו ננסה לעשות משהו ברגוע. אז קודם כל מגיעה החסימה. עכשיו הבלגן, לא בטוחה, וג'יימס בסוף איכשהו, והסל. והכל זה קאי ג'יימס. לגמרי, איכשהו הכדור מגיע אליה, וקאי ג'יימס היום, משחק באמת מצוין, 11 נקודות, מובילה את כל הקליות על המגרש. וואו, הכדור הזה שקרה פה חושב מאוד להיכנס לקאי ג'יימס. לקחה את הריבון ופה נגמר האוויר, היא גם מסמנת לרועי לזר לנשום. אני צריכה לנשום. נראה לי שזו הזדמנות טובה להחזיר את גרזון שוב, אני חושבת שהוא קצת מסכן. נכה אולי גם איזושהי מכה, ככה אני רואה אותה ממש מתקשה קצת לנשום עכשיו. ג'נקינס רוצה לשלוש, זה פחות הטווח שלה. זה לא הטווח שלה,
איזה אחד השידורים, אולי אפילו נגד, לא זוכרת נגד מי זה היה, שהיא דפקה שלוש שלושות, ואחרי השלושה הראשונה אמרנו, טוב, זה לא הטווח שלה, ואחרי השנייה, אוקיי, אבל זה לא הטווח שלה, ואחרי השלישית אמרנו, טוב, כנראה שהיא יודעת משהו שאנחנו... כנראה שהדיבור זה לא הטווח שלנו. בדיוק, אז שוב, זה באמת לא הטווח שלה, אנחנו רואים שג'נקינס לבד וחופשייה יכולה לקלוע, ואנחנו נראה הרבה מהתקציר פה, את ג'נקינס, כי באמת היא גם במשחק מצוין, וכמובן קיין ג'יימס שביקשה חילוף, אולי רועי לזר ינצל את הטיימאוט הזה בשביל לתת לה לנוח, כי אין לו באמת את מי להחליף, להכניס מקומה. ורמת גן מפה לשם, אמנם זה רק שש הפרש, אבל בהחלט משתלטת על המשחק הזה. ורמת השרון קצת נרדמה, קצת נאבדה לנו. אגב, שש הפרש זה הפרש סי במשחק היום. כן, כן, זה גם... זה לא סתם שש הפרש. כן, אבל רמת גן... הנה, תראי, אנחנו כל הזמן רואים... קודם כל, דורית קרן צבי, מי שהיה איתנו ככה בהתחלה, שמע את התודות של אורנה לדורית בצד ימין עם השיער הגלגל, מהצבע, ונומי קולודני, שמדברת איתה עכשיו, מאמנת בליגה לאומית גברים. באשדוד, כמובן, שפו לה גם, כמובן, ועוד המון, דעת, באמת, אני לא מפסיקה. העיניים שלי על המגרש, אבל לא מפסיקה להרים את העיניים. גם את דבי נעים בצד ימין, ככה עוד מישהי מהצוות המיתולוגי של רמת השרון. לגמרי, ועוד המון המון שחקניות עבר ונשים שמעורבות בכדורסל נשים בדרך כזאת או אחרת, וזה פשוט מרגש מאוד. חוזרים לשחק, שש דקות בדיוק עכשיו לסוף המחצית הראשונה. רמת גן עם שש הפרש, רמת השרון עם פסק הזמן, וככה צריכה לחזור עם משהו. חוזרות קודם כל עם וטורי וקרש, בעצם החמישייה הראשונה, ועם ווקר, שאת הדברים האלה יודעת לעשות, אולי הכי טוב בליגה שלנו. כן, כן, יכולת אישית, אמנם מאוד מאוד רזה וצנומה, אבל עושה את זה מצוין. הרפר עכשיו, ג'יימס כזה סיגנל אולי תרים מכדור למעלה, אבל פשוט אמרת במדינה שג'יימס אין לו מספיק אוויר עכשיו לקפוץ מעל ג'ונס. ארבע לזרוק, תלב, מסתבכת קצת. לא ראיתי שם עבירה, ואלה שאם כבר אז כדור ביניים. בואו נראה מה יגידו השופטים. שהייתה שם שריקה לעבירה של קרש. קרש עבירה ראשונה. לא יודעת. טוב נעים. כן, אני רואה. את רואה את השחקניות מתחממות בצד שמאל? אולי גם המצלמות שלנו יראו עוד מה. תקשיבו, זה רגע, זה היסטורי. שימו לב בצד שמאל שם, מאחורי השופט. לירון כהן, ויקר רודובסקי. הנה, מזרחי, ליאת סואץ, מילה, מילה ניקניץ', אורנית שוורץ, רגע, חכי, זה עוד יוצא, טלי נוי, קסטן, מי שם? אני כרגע לא, לא, זהו, לא רואה עוד את האחרונות שם. וואי, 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 איזה... רונית שרף אולי? איזה יופי. נכון? לא טועה. שש? לא? מדהים. קשה עם המסכות, הם יצטרכו גם להוריד את המסכות כדי שנדע. את מבינה, הבת של לימור מזרחי בגיל של... אין, אין, וואי, אנחנו הזדקנו פה. אל תספרי. ועוד אנחנו מתרגשות לקראת משחק הראווה במחצית, אתה יודע, את רמת שרון לא מתרגשת יותר מדי מהיתרונון שהיה כאן לרמת גן. ואת מבינה, אני גם, אני מפונקת, את מבינה, אני רואה פה ביציע את אלומה גורן, סליחה, לך תתלבשי, למה את לא מתלבשת, אני רוצה לראות אותך משחקת. אם אני לא טועה, אני רואה גם שם, עוד מעט, נראה את כולם. לא נגדל לכם, תמר מעוז. כן, לגמרי. שאלה איך הם החליטו מי בקבוצה הלבנה ומי בקבוצה אדומה. אולי היה פה דראפט סודי. עירה חשיבון עכשיו ככה יורדת ומצטרפת גם היא. טוב, נשמור את שאר המתאמים למחצית. בואי נחזור למה שקורה כאן בחמש הדקות של המשחק כאן אצלנו. כן, סליחה, אני פה... ואולה אולה עכשיו נכנסה לשחק ברמת גן, וטלב עם שלשה שצריכה לדעתי לסדר את הרשת מחדש עם האופן שבו היא גלגלה אותה החוצה. שמונה נקודות לטל, קרש בצד השני מחפש את הליכה מהירה לסל, גרזון כבר הייתה שם כדי לעצור אותה. ווקר עכשיו... וואו, גם אצלה, את יודעת, שלשות זה לא הברדן באטר הרגיל. לא, אבל אצלה הברדן באטר זה לייצר נקודות, זה לא כזה משנה באיזה אופן, אמנם היא הרבה יותר סלאש פלייר, הולכת חזק לטבעת, אבל כשהיא לבד היא יודעת לקלוע. רמת גן, גם כשהיא בורחת קצת, אז רמת השרון לגמרי במשחק נוגסת לה ביתרון בשלוש אחרי. ארפר עכשיו הולכת עם ארפר גם, שחקנית שיודעת לייצר לעצמה מצבי קליעה, ראינו כמה עם שלושה, אחרי זה כמה הפתעות. צריך להיזהר מהשחקנית, קטנה קטנה אבל קפיצית. כן. אנחנו
כבר ב-39-34. שוב, אמרנו, משחק הרבה יותר התקפי ממה שהתרגלנו לראות מרמת גן עד עכשיו. בין השאר בגלל שרמת גן מנסה הרבה יותר היום לרוץ. גם אחוז הקליעה שלהם היום יכול להיות מה שהיה עד עכשיו. כמעט 60% ל-2. לב עכשיו, מקפיצה שם את ווקר. טרפר, עוד אקסטרה פס, לפינה, לגרזון. עכשיו היא חולה לפינה. לא, עכשיו אני רוצה לספר לך יותר מזה. יצא לי לראות קצת פליי בפליי את המשחק שהיה לרמת גן נגד אשדוד לפני כמה ימים. היא הייתה גרזון עם 0-6 או 0-7-3. ואז משהו כמו 20 שניות לסיום, הכניסה כדור מתחת לסל, עמדה שם בפינה, קיבלה כדור בחזרה, ודפקה את השלשה שניצחה את המשחק. אז כאילו, אם עוד מישהו היה צריך איזשהו חותמת על זה שאסור להשאיר את ירדן גרזון פנויה לשלשות מהפינות, רק שיראה את המשחק שהיה לפני כמה ימים. כן, אגב, יש לרמת גן שתיים כאלה, גם טל לב, גם גרזון, אין זריקה שהן לא אוהבות לקחת, וזה גם לא משנה כמה הם החטיאו לפני זה, הם לבד הם יזרקו, וזה את האופי של סקורריות. ואנחנו רואים פה, ספציפית גרזון גם מאוד מאוד אוהב את הפינות, שזו זריקה באחוז הרבה יותר... נמוך בדרך כלל, אז היא גם מאוד מאוד אוהבת את הפינות, ואת יודע, זה באמת מה שיש לרמת גן עם שתי השחקניות האלה, באמת זה נשק מאוד מאוד גדול, וקבוצות חייבות לשים לב לזה. כן, שוב, כששתיהן משחקות, זה לא משהו שקרה בכל המשחקים השנה של רמת גן, ויכול להיות שזו אחת הסיבות גם לסיטואציה שבה נמצאת רמת גן עכשיו. יאללה, עמד השרון! ארבעים ושתיים, 34, 8 הפרש רמת גן. שוב, קודם אחרי שרמת גן ככה עלתה ליתרון של 6, ראינו את רמת שרון חוזרת יפה. נראה מה יהיה היום, ווקר שם לאנדיה ג'ונס, יפה מאוד, וזה גם משהו שרמת גן, שרמת שרון צריכה לעשות. ג'ון, ללמוד גם לשחק עם ג'ונס בעמדה מספר 5, שזאת העמדה שלה כאן. אגב, ג'ונס כרגע נראית אחלה. את המשחק ראשון, 10 נקודות, צריך להסביר, זה לא 10 נקודות מבחינתי, 83% מהשדה. כמה זה קשה לעשות את זה במשחק ראשון של אחרי, בקבוצה חדשה, במדינה חדשה, וכמו שאמרת, גם רוקית, שזה לא מישהי שרגילה להסתובב. גם אין לה ניסיון, גם היא לא מכירה את הליגה שלנו, אני בספק אם היא מכירה את השמות של השחקניות שלה בקבוצה, אבל היא את שלה בהחלט עושה היום. שוב, זה הופך את רמת השרון לקבוצה פחות מסיבית, פחות גבוהה, פחות דומיננטית אולי בצבע, אבל יש לזה גם יתרונות, וזה אחד היתרונות, זה פורדית שיכולה לקחת את הכדור ולרוץ כל המגרש ולפתוח את ההגנה בגלל שיש לה כליה מבחוץ, ואם רמת השרון תדע לעשות אג'אסטמנט לסגנון משחק החדש שג'ונס מגיעה, היא קבוצה מאוד מאוד מסוכנת. כן, בצד השני אני רואה את פיי אולה אולה, מקבלתי היום יותר דקות, וכיף לראות את זה, אתה יודע, שחקנית צעירה, אני עכשיו שיחקה משהו כמו 2.5 דקות, עכשיו יותר על המגרש, נגזרת בהגנה, נותנת גוף, יש לה מסה. מסוגלת לתרום לרמת גן, וככל שרמת גן תלמד לגדל יותר שחקנים בספסל, את יודעת, יהיה גם יותר קל, דיברנו על זה, זה סגל מצומצם. בתקופת הקורונה גם את לא יודעת, את יודעת איך את מתחילה את השבוע, לא איך את מסיימת את השבוע. את יודעת איך מתחילה את היום, את לא יודעת איך את מסיימת את היום. כן, נכון. כמה כדורסל. יש בצד שמאל של ה... בצד שאתם לא רואים עכשיו של המגרש, כן. יש הרבה כדורסל בצד ימין. לא, כמה מסורת והיסטוריה. מסורת כדורסל, שנות כדורסל, יש הרבה יותר בצד שמאל. עתיד כדורסל, הנה. זה גם עובד, כמו שאמרנו, זה באמת שתי הקבוצות הענקיות. גם עדות לכוח המדהים הזה של רמת שרון. תראי, אין לדעתי, באמת, אין עוד הרבה מועדונים בליגה שלנו שמסוגלים לעשות את זה. להביא כל כך הרבה שחקניות עבר שלהם. לא, אולי במסורת חולון ורמלה כן יכולות, כי סביר להניח שכל השחקניות ששמה... זה בדיוק מה שבאתי להגיד, הם שני המועדונים הנוספים שאפשר לשים עליהם, שיכולים לעשות את זה. כמעט כל השחקניות שאנחנו נראה עכשיו, שאנחנו רואים פה במסך, גם סביר להניח שיחקו או ברמלה או בחולון או בשניהם, אבל את יודעת, באמת, זה עדות לכוח של רמת השרון, של אורנה ושל רחל כמובן, שמצליחות באמת לתלכד את השחקניות האלה פה, והנה לירון כהן, לאן אתה הולכת? סליחה, כן, הנה פה הן לוקחות, הן גם מקצועניות, את מבינה, הן באות, הן מתחממות, את יודעת, אני רואה את לימור מזרחי שם, אני לא מפסיקה לקפץ,
את יודעת, בשביל לעלות חמה למשחק, את יודעת, סתם כמה דקות ראווה לזכר, אבל הן מאוד מאוד לוקחות את זה ברצינות, ובאמת... לכבוד, לכבוד. לכבוד, כמובן, כמובן, לכבוד, לכבוד, סליחה. ואת יודעת, יש פה באמת כל כך הרבה מסורת וכל כך הרבה סיפורים בפריים הזה, שזה פשוט כבוד גדול. זה באמת רוניצ'ר, וזה עוד, שחיית רמת השרון שלפני 30 שנה פלוס. זה אין דברים כאלה. אני גם רוצה להיראות ככה בגיל שלה, אם אפשר. זה אין דברים כאלה. הם לא רואים, עוד מעט תראו. הנה. שחיית מספר 6 או 9 באדום. בואו נעשה עכשיו רעש! שתי דקות אחרונות בינתיים. עוד לפני משחק הבוקרה של הוותיקות שאנחנו מחכות לו. כאן ברמת גן, רמת השרון, שש הפרש רמת גן, ג'יימס עכשיו, מגיע ג'ונס מצליחה ככה לעצור אותה באחת על אחת הזו. עכשיו כך, הפרש השש של רמת גן כבר עמד על 8, רמת שרון רוצה להוריד את זה, איזה יופי, דניאל קאר. כן, כשאנחנו שיהיה עוזר שהוא יכול להריץ המסמת עם הראש ככה לג'ונס, תחתכי, לקח לה שנייה אחת אקסטרה, אבל היא חתכה בסוף, והנה. 12 נקודות כבר. 12 נקודות, אבל שוב אני אומרת, בעיניי זה שוסטר עכשיו, חוסט קארלטון, ווקר, עכשיו במיסמאץ' הזה, עם מול קאי ג'יימס. ואמרנו, רמת השרון, כן, לא נותנת באמת לרמת גן לברוח, והשלושה הזאת היא שלושה כואבת. רק נקודה הפרש לרמת גן, רועי לזר מזעיק טיימאוט, כי חבל, הוא מרגיש, את יודעת, ש... הקבוצה שלו בדקות האחרונות דווקא יכלה לברוח, אולי אפילו ליתרון דו-ספרתי. ואנחנו רואים כמה ווקר, איזה שחקנים באמת. 13 נקודות לווקר, אמרנו שהיא לא קלה את שלושות, קצת טובה, אז הנה היום. שמה לנו 2-3 מעבר לקשת. אחד, מסתכלת על חלוקת הנקודות אגב בשתי הקבוצות מאוד יפה. זאת אומרת, רמת השרון יש 13 לווקר, יש 12 לאנדיה ג'ורס, 7 לדניאל קאר, 7 לקארטון, אבל גם... מאוד דומה, ג'ייקינס עם 11, ג'יימס עם 11, לב עם 8, ארתר 7 וגרזון 7. מה שחסר לרמת גן זה נקודות ספסל, חסר לבוקר כללי, אתה יודעת. מה שמאוד ברור בשתי הקבוצות, יש את השחקניות המובילות, דעת, ברמת שרון קארטון וווקר, בצד השני ג'נקינס וגרזון, אבל שתי קבוצות מאוד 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 קבוצתיות. זאת אומרת, אין פה איזה כוכבת אחת שהיא מעל כולם, שלוקחת על עצמה יותר זריקות ו... שאגב, אולי זה גם קצת העקב אכילס של שתי הקבוצות האלה, שאין באמת מישהי אחת שאת יודעת שהיא גיימרית, שהיא לוקחת את המשחק עליה. וזה יפה לראות באמת את החלוקת נקודות השוויונית הזאת. אגב, זה משהו שדי מאפיין את רוב הליגה שלנו שם. גם תסתכלי על קבוצות כמו ראשון וחיפה שמוליכות את הליגה. יש להם שם שחקניות טובות, אבל בסופו של דבר זה מתחיל ונגמר בקבוצה. כן, בראשון ספציפית יש את... נכון, נכון. ראשון יש גם שחקנית על נוספת, אגב, שהיא שחקנית קבוצתית. מאוד, אבל היא על. זה ברור שהקבוצה שלה לא משנה בכל משחק. גרזון עכשיו. טלב. שיינקינס שם מנסה להגיע לכדור, קארש בסוף אוסף את הכדור הזה. כמעט הולך פנימה, אבל יהיו כאן זריקות, ואם יהיו כאן זריקות, זה אומר שתהיה כאן אפשרות גם שוב ליתרון שככה יתנדנד לו מצד אל צד, והפעם לכיוון הצד של רמת השרון. שטורי ווקר אל קו העונשין, עד היום, עד עכשיו במשחק הזה הייתה עם אחת משתיים. גם הכדור השני שלה טוב, והנה רמת השרון עם 45 מול 44 בלבד של רמת גן, ריצה של 9-0. שתי הדקות האחרונות אמרנו, חמש ההפרש היה 8 לרמת גן, רמת שרון באזורית עכשיו. עושה טוב, עושה טוב. כן, שוב אמרנו, ג'יימס היא גם ככה מיסמאץ' מאוד גדול. באזורית ג'יימס מוצאת עצמה על גרדית, ויפה מאוד, רמת גן מצליחה להעביר חזרת היתרון עליה.
ווקר עכשיו, שתי שניות הבדל בין השעונים, ווקר לוקח הצריקה קצת מהירה מדי, עכשיו הרמה ושרון צריכה את הכדור אחד. שש שניות לזרוק, הצ'וצ'ה קרלטון רואה, גרזון יוצאת מולה, נסה לקחת אותה אולי לתוך הטבעת, יודעת שלגרזון יש שתי עבירות, ג'נקינס בא לעזרה טובה, הזריקה הזו, הזריקה הזו, וואו! כמעט קיבלנו סל ממגרש שלם. שמי, באמת ליום כזה מיוחד, מגיע גם משחק מיוחד, ואני חייבת לומר שכרגע זה אחד ממשחקי הכדורסל היותר טובים שיצא לנו לשדר השנה. קודם כל תראו את הסקור, זה לא סקור רגיל, בטח לא בעונה הזאת, 46-45 מחצית. היו משחקים שבטח רמת גן הייתה עם הסקור הזה כמעט ברבע הרביעי, שלא ברבע השלישי. אנרגיות טובות, משחק צמוד, תראו את רשימת הקלעיות, תמיד כיף לראות כזאת רשימה מגוונת.